שנה טובה, שנה טובה לדוד גיבור. זה בטח על יואו נביא. זה לא אחת הזה יואבי. אליהו? נתניהו. אמא, יש כאן מישהו מהטלוויזיה. אז תגיד לו שייכנס. סמי הקבאי. שנה טובה. ראש הממשלה? ועוד באת עם סיר? נגמרו לי החמגשיות. שנה קשה, מה? שנה קשה? שנה מצוינת. שנה שבה חגגנו 70 שנה לעצמאות ישראל, שנה של פריחה מדינית, שנה שבה חיזקנו את הקשר למנהיגי העולם, שנה שבה העבירו את השגרירות האמריקנית לירושלים, שנה שבה כלכלת ישראל הגיעה לשיא, שנה של שיא בתל"ג, אתה יודע מה זה תל"ג? שנה שבה האבטלה ירדה לשפל של כל הזמנים, שנה של צמצום פערים, שנה של שיא בתשתיות. הייתה לנו בזכותכם שנה מצוינת, ותהיה לנו שנה עוד יותר מצוינת. טוב, נאכל משהו. הוא כבר אכל לי את הראש. לא. חינוך? לא דיברתי על חינוך. וואו, האורז הפרסי שהבאת מעולה. אתה חייב לתת לי מתכון. בכיף. לא זה. זה ממש לא זה.